אנחנו ממשיכים עכשיו לכלביית הבשן, הכלבייה היחידה בגליל העליון, שם הודיעו השבוע כי בעקבות הקטנת תקציבי התמיכה של המשרד להגנת הסביבה, ייתכן שהכלבייה הוותיקה תפסיק לפעול. רן ברמוז שלנו יצא לבדוק כיצד אפשר לעזור לכלבייה להמשיך להתקיים. הנה. איך מתמודדים עם החום? איך אפשר להקל על הכלבים בטמפרטורות? לאמץ אותם. אין דרך אחרת, כי פה אפילו אין לנו חשמל לתת להם מעברים. ג'אנט הנסן מלהבות הבשן מתוסכלת, ולא רק בגלל החום. בין שלל הקיצוצים של הממשלה הנוכחית, אף אחד לא נתן את הדעת לקיצוצי המשרד להגנת הסביבה, שישפיעו בעיקר על המוסדות הקטנים. אחד מהם הוא הכלבייה בלהבות הבשן, שעומדת, וצריך לומר שוב פעם, בפני סכנת סגירה. זה יהיה אסון אם זה קורה, כי כל העמותות הקטנות שחיים על התמיכה הזאת, כמוכם, כמונו, יקרסו. מלבד סכנת הסגירה לכלבייה יש עוד כמה צרות. קשה להבין איך, אבל למרות העוני הניכר מכל פינה בכלבייה, אנשים חסרי מצפון ממשיכים להגיע לכאן אחת לכמה חודשים וגונבים מכל הבא ליד. וגם הייתי מוצאת גדר גזור, כאן הם גם גנבו את כל הרצועות וכל הקולרים, והרצועות יקרות. ואפילו אין לנו את הכסף להחזיר את כל הציוד הזה בחזרה. ועוד נחזור אל הכלבייה בהמשך. דבר נוסף שהקיץ הביא איתו חוץ מקיצוצים וחום הוא מכת הקשות נחשים שפוגעת גם בהולכים על ארבע. לדברי הווטרינרים באזור לא זכורות כל כך הרבה הקשות כלבים בצפון שלנו ב-20 השנים האחרונות. היה לנו למעשה 11 מקרים, בעשרים ששניים הם חתולים, לא זכרו לי כל כך הרבה מקרים בזמן כל כך קצר. אני חושב שאנחנו בצפון רואים יותר קשות כמעט בכל הארץ, יותר עניים, להיזהר משיחים, ובדרך כלל השעות של הקשות זה שעות בין ארבעים. בין שלל המפגעים קיימות גם סכנות התייבשות היכולות להיווצר במגוון דרכים, ואפילו סכנת קדחת היכולה להיווצר בגלל פרעושים. טפילים שבבוא הקיץ מגיעים בהמוניהם, גם פרעושים וגם קרציות, לטפל, זה טיפול מונע, הוא הרבה יותר זול מאשר לטפל בכלבים שחוטפים קדחת או תולעים או כל הדברים. מים יותר מקערה אחת, ואם קערה אחת אז גדולה ומקובעת, שלא יהיה מצב שהכלב נשאר בלי מים. לצערנו יש הרבה מקרים שאנשים שוכחים כלב באוטו, שים לב, זה נורא והיום, וזה לא כל קיץ ויש הרבה יותר ממקרה אחד. ובחזרה לכלבייה בלהבות הבשן, 300 הכלבים שנמצאים כאן מחכים לכם שתפתחו עבורם את הבית ואת הלב, וגם תרומה קטנה של 20 שקלים בלבד תוכל להציל אותם, כי במקום בו הממשלה לא מסייעת, רק התארגנויות פרטיות יכולות לעזור. זה שמע, מצחיק, 20 שקל, זה פעמיים בחודש כוס קפה, זה כלום בשביל רוב האנשים, אבל בשבילנו זה להמשיך להציל כלבים.